אפילו לא יודעת מאיפה להתחיל. זה בלתי נתפס. היית כל העולם בשבילי. החברה הכי טובה, אחות גדולה, מי שלהתייעץ איתה, לפרוק לה, לחוס עליה עם הידיעה שתמיד תסלחי לי. פשוט הכל. אנחנו רק שנה הפרש, בכל שלב בחיים עברנו ביחד. כבר מהילדות הייתי האחת היותר משוגעת, ואת הרגועה יותר. כך שתמיד היוצא שאנחנו מאזנות אחת השנייה. הייתי נושכת אותך שהיינו קטנות, ואז רצה לאמא ואומרת לה שנשכת אותי. היינו ביחד בסניף, את היית בקבוצה מעליי, אבל תמיד ידענו מה קורה אחת עם השנייה, ומה להגיד לשנייה כששתינו חוזרות עצובות. עברנו הדרכה יחד בצוות, וגם אחרי הצטרפתי לאושר בזכותך. היה לי קשה להודות לזה שזה בזכותך, כי כזאת אני, אבל באמת זה היה בזכותך. וגם בזכותך הפכת להיות הרכזת. גם אז לא קינאת בי, פשוט היית גאה בי ברמות, ברמות. פשוט היית אחות הכי גדולה, הכי טובה. את פשוט המענה שלי לכל הבעיות. כל בעיה שהייתה לי, הייתי מרימה עלייך טלפון מיד. זוכרת שהיית בירושלים ביום של ההפגנות? אני הייתי שם, והרמתי עלייך טלפון, כי היה לי משעמם, והאוטובוס לא הגיע. ואת אמרתי ללכת לאכול, אבל הייתי עקשנית ולא הסכמתי. ובסוף זה נגמר בוויכוח מטומטם, וניתקתי עליי. אחרי חצי שעה השתעממתי והתקשרתי אלייך שוב. לפני 3 ימים באתי אלייך בערב, ואמרתי לך לשים שעון מעורר, כי מחר אנחנו נוסעים לאיקאה. פשוט זרמתי איתי. כל הנסיעה כעסת עליי בצחוק שאני נוסעת מהר. שמנו שירים ושרנו בקולי קולות. כל הזמן באיקאה עזרנו אחת לשנייה למצוא מלא דברים לחדר. התייעצנו. מה יהיה הכי מתאים והכי יפה? בדרך חזור עצרנו בפוקס לקנות כרית למיטה. ושתינו נדלגנו על אותה כרית. רבנו על השעות. את רצית אותה כי אני רציתי אותה. ואני רציתי אותה כי את רצית. אפילו הייתה כזאת יפה. לא הבנתי איך הסכמתי להיות הפריירית שמשלמת, אבל ככה יצא, ובאמת ברגע שהגענו הביתה, לקח לי אותה. רצית לזכור שירות לאומי לידי, כדי שנוכל להיות קרובות ולהיפגש פה בקרים ובלילות. הצעתי לך שנה זו שנה שנייה בחול, וענית לי שלא תצליחי לסבול אותי שנה שלמה. אני אתגעגע לדרמות על השירותים, להציק לך כי את לוקחת שעות, ואין מי שעכשיו יסדר וינקה אחרי הכל. אני אתגעגע לצאת איתך לקפה בבוקר, או למשוך אותך למצפה חדש שהכרתי. בליל הסדר, אבא תמיד אומר לנו למלא דפים, ולכתוב 5 דברים טובים על האח שמעלינו. אני אמרתי עלייך שאת אכפתית, שאת מצחיקה, שכיף לדבר איתך ושאת מתחשבת. עכשיו עולים לי כל כך הרבה דברים שהייתי יכולה להגיד ולא אמרתי. לא היינו רק אחיות, היינו החברות הכי טובות. תודה שהיית שם בשבילי בהכל. הבן אדם הראשון שאני יכולה לפנות אליו, להתקשר גם עם הבעיות הכי סתומות. אני ממש זוכרת שהמשפט האחרון שאמרת לי, זה שתתגעגע אליי בימים שאני לא אהיה בחופשה. אבל את מחכה שאני אגיע ותספרי לה הכל ושהיה כיף. היינו אמורות להיות ביחד באותה חדר. אז מאיה, אחותי הגדולה. אני לוקחת על עצמי עכשיו את התפקיד של האחות הבכורה בבית. אני מקווה שאני אצליח לעשות את זה טוב כמוך. אבל אני בטוחה שבחיים לא אצליח להחליף אותך, אפילו לא קצת. אני מבטיחה לשמור על טלי ועל יהודה, כמו ששמרת על כולם. אני אוהבת אותך ומתרגעת בטירוף.
נינה שלי. אחותי הקטנה, הבטחתי לך שאני אשמור עלייך. ואני מצטערת שלא הגשמתי את ההבטחה שלי. הייתי עושה הכל כדי להיות שם ברכב במקומך. אני מפחדת לחשוב מה עשית ברגעים האלה של הכאב, השניות לפני שזה קרה. איך הסתדרת עם כל הפחד, ולא הייתי שם כדי להציל אותה. אני מצטערת. העולם מאבד נשמה טהורה כמוך. רצינו להספיק עוד כל כך הרבה דברים יחד, ולא הספקנו. רצינו לטייל, לעשות חקלאות, לסיים סדרה ועוד המון צחוקים. זוכרת שהרנו לצפון? היית בת 13, עשינו מסלולים קשים, ולימדתי אותך את כל מה שהיית צריכה לדעת על טיולים. רק השבוע סידרת וארגנת עלייה לצפון עם חברות. כל כך התרגשתי בשבילך שעלית. התקשרת והתייעצנו על המעיין למחרת והלכתם. אני גאה בך שהקשבת את החלום. אני כל הזמן אומרת לך, אבל אני אגיד לך שוב, על ילדה פשוט עוצמתית עם מלא מוח, מלא רוח חיים. תמיד יש אווירה טובה מסביבך. כל הזמן חברות שלך מגיעות לבית כדי להיות איתך ולראות אותך. ילדה כל כך חמודה, וכמו שאומרים, פשוט לאכול בפיתה. חשבתי כל הזמן שרק אני עוזרת לך ברגעים הכי קשים, אבל זה כל כך ההפך. עזרת לי ברגעים הכי קשים ובשינויים הכי גדולים בחיי. כל הזמן אמרת לי שאני ההשראה שלה, ושאת רוצה להיות כמוני שתגדלי. וכל פעם שהיית מאוכזבת ממני, זה היה גורם לי לדחוף את עצמי חזק יותר ולהיות אדם יותר טוב בשבילך. כשחזרת מאוחר, אבל ידעת שיש לך משהו חשוב להגיד לי, היית מעירה אותי באמצע הלילה, נכנסת למיטה שלי ומספרת לי את מה שקרה ולא עוזבת אותי עד שלא נגיע לפתרון. זוכרת את זה? הצטרף לשירותים שלי ושל מאיה לפני כמה חודשים. וכל פעם שמאיה הייתה באה אליי עם תלונות, הייתי אומרת שזו את. והיינו מפילות הרי את האשמה אחת על השנייה, עד שלבסוף באמת הייתי מנקה. עכשיו אני בשירותים לבד. תמיד הייתי שמחה לשמוע ולייעץ לך מה לעשות. בלילות שהייתי בשירות, או שהיה לך קשה, את היית נכנסת למיטה שלי וישנה שם. אומרת שזה עושה לך טוב כי זה בריח שלי. לילה לפני הנסיעה לצפון בת, ישבנו ודיברנו. החלטנו להתחיל יחד סדרה שרצית לראות, ועד כמה שהיינו עייפות, פשוט התחלנו אותה. הלך לישון בטוב. כשאת יושבת בספות בשבת וקוראת ספר, אני באה ומכניסה לך שטויות לאוזן, מדפדפת לך בדפים, עד שאת נותנת לי תשומי. אני יודעת שאת אוהבת את זה, באמת, ובסוף אנחנו מדברות. אני לא אשכח בחיים את ההשוואה שעשיתי לך בתור שמיניסטי. כשהיית חמשושת שלי, איך שנכנסתי בך ובחברות שלך, ובאמת היה צחוקים של חיים. היית ילדה חזקה באולפנה ובשכבה, ליווית את השכבה בפרויקטים גדולים, וכל המורות והבנות אהבו אותך, ואת יודעת שאני לא אומרת את זה סתם. בהדרכה, רצית שהכניסו אותך לשבת בסניף החדש, הכניסו אותך להכי גדולות. מרוב שהייתם מטורפות, תוך כמה חודשים גייסתם חניכות, והכבלתם את הקבוצה פי שתיים. אתם פשוט מטורפות. תמיד אהב להיות אחראית על דברים. גם בתוך המשפחה עזרת המון לתקתק ולהרים עניינים. רצית לטייל עוד בארץ, והיה לי כל כך הרבה מסלולים יפים שרציתי לקחת אותך אליהם. רק השבוע חשבתי אלייך שנסעתי עם חברות, ואמרתי שלא משנה מה, אני מחזירה אותך לשם. רצית להתחיל להתנדב בשומר חדש, ואמרנו שנמצא זמן ונלך ביחד. את אחות כל כך צדיקה, אין לי מילים, רוצה ללכת שלושת רבעי וארוך, הולכת בצניעות בעצמך ומחזקת את כולנו ביחד איתך. היה אמור להיות לנו יום הולדת עוד מעט, אנחנו נולדנו באותה יום. ועכשיו תמיד יהיה לי חוסר של אחות קטנה לחשוב עליה ביום הולדת שלי. אני מרגישה שעוד שנייה אני אראה אותך נכנסת את הדלת וחיוך על הפנים, זה לא אמיתי. תמיד התעניינתי ורציתי לשמוע מה אני ואיך הולך לי.
בעולם הזה באמת חסר אנשים כל כך צדיקים כמו. אין לך כל כך הרבה עוד להביא לעולם הזה. הייתי עושה הכל כדי שתהיה פה עכשיו איתי. ויחבק אותך ונושק אותך ויגיד לך שהכל יהיה בסדר. לא מסוגלת להתמודד עם החוסר שלכם. לפחות אתם ביחד ושומרות על אחת השנייה ואלינו מלמעלה. ועתיד כולנו נבוא. ואנחנו נהיה משפחה אחת שלמה שוב. עד אז אני אנסה להמשיך לשפר את עצמי ולהגיד לעצמי מה רינה הייתה עושה באותה סיטואציה. כי לך תמיד יש פתרון. תהיה חזקה כמו שאת. מאיה, תשמרי עליה. נפגש למעלה. אני אוהבת עוד אחת אין סוף. אחותי המהממת. רינוש, רצית תמונה טובה לפרסם אם חס וחלילה יקרה סיטואציה כזאת. כמו שאימא שלי לה אמרה, אין שום תמונה מספיק טובה כדי להמחיש מי שאת. ריני, היינו מסתכלות אחת על השנייה וישר היינו יודעות על מה השנייה חושבת. היה לנו טלפתיה משלנו. עכשיו את יודעת על מה אני חושבת ואני רק מקווה שיש בי מספיק כוח להבין על מה את. אני רואה אותך תמיד. לפני שנה הורדנו את הקיר בין החדרים שלנו כדי להיות ביחד. תמיד היית שם בשביל כולם והיה לך ממש חשוב מהמשפחה. היית משאירה פתקים בשבילנו בכל מיני מקומות, בשביל אבא ואמא. היינו מסכנשות שעות ומדברות על כל דבר בעולם. היה לי כל כך טוב כשהיית פונה אליי לבגרויות, סניף, הדרכה, צבא וכל התוכניות שלך לעתיד. ולאחרונה הקשר שלנו התחזק ממש. והייתי רוצה להמשיך לדבר איתך ולסכנש. גם לי היה כל כך טוב לדבר איתך ולשמוע ממך את כל התובנות שלך, ואיך שראית את העולם בצורה כל כך טובה ומיוחדת. רק בליל הסדר אמרת כל כך הרבה דברים חכמים, וכל הזמן הייתי לומדת ממך עוד ועוד דברים. משפט שממש יפיין אותך היה, אם אין אני לי מי לי. כל הזמן היית לוקחת אחריות על הדברים. אם זה היה בסניף החדש עם כל הפנקצים ואיך שתמיד היית מציעה את הבית שלנו כי אין לכם מבנה, איך שתמיד דאגת לכל הבנות שלא היה להם ממי להיות והיית מדברת איתן ונפגשת איתן, גם היית רואה את כל החניכות שהיו בצד והיית מוצאת להם מקום, היית מציעה עזרה עוד לפני שהיו מבקשים. תמיד היית נשארת אחרונה כדי לסדר, כי זה היה את. גם לפעמים כשהיה לך קשה לא ויתרת, גם בזריזות עשית הכל. עשית את הדברים שישר כשמבקשים. הגעת לסניף לפני שבת את לעשות, לפני כולם, והיית שם עד שנייה לפני שבת. הזריזות קיבלת מאימא. תמיד היית אומרת שאחרי המעשים נמשכים הלבבות, וממש היית בן אדם של מעשים, ותמיד פעלת. ממש היו לך ערכים וחיית לפיהם. היית צמחונית כי האמנת בזה, והסברת לאנשים למה את עושה את זה, וממש ידעת שאם את רוצה לפתור את משבר האקלים, את צריכה לעשות את חלקך. גם האמנת ביישוב הארץ, אז היית הולכת לשומר חדש. עוד לפני שהיית עוברת בבית אחרי שבוע בפנימיה, אז היית הולכת לישון באיזה חווה וכמה מוקדם בבוקר כדי לעזור לחקלאי. גם לא רצית להטריח את ההורים, אז היית עולה על טרמפים באוטובוסים כדי לחזור שנייה לפני שבת. חכם שומע פעמיים. ככה תמיד אמרת, והסברת שאם מקשיבים בפעם ראשונה, אז כבר יודעים הכל כשאומרים שנית. החוכמה שלך הייתה ממש חוכמת הלב וחוכמת השכל. תמיד הבנת אנשים ואת הצרכים שלהם, ואף פעם לא התנסית, וכולם הרגישו בנוח לדבר איתך. יש לך המון חברות מכל מיני מקומות ממעגלים, והיית ממש הגשר בין כולם. ועם החוכמת השכל שלך, היית ממש מוצלחת בלימודים. והכל הגיע לך בקלות, ותמיד בחגסים אמרת דברים כל כך נבונים. ממש רצית להמציא איזו המצאה שתעזור לך לפתור את משבר האקלים ולעשות תואר בהנדסה וגם להיות בתלפיות בצבא ולעזור לכולם עם החוכמה שלך. רינה, אני יודעת כמה את שונאת דם כמו אבא. עם המוח המדהים שלך אמרתי לך שאת צריכה להיות רופאה ולהמציא תרופות, אבל לא היית מתקרבת לדם. את לא אוהבת בכלל. אני לא יכולה לדמיין את הרגעים האלה בשבילך. אני תמיד פה, ובתור אחותך הגדולה,
הייתי אמורה להגן עלייך מהכל. ולא יכולתי, הייתי מקבלת את כל הכדורים ממקומך. אבל אני לא יכולה. אז עכשיו אני צריכה שתגני עליי, ותהיי שם בשבילי. ספירת העומר, אז כולנו אבלים ביחד. אני יודעת שאנחנו מפסידים, וכל מי שמכיר אותך יודע על מה אני מדברת. אז כל מי שפה, שיודע או שידע, שעולם מפסיד כל כך הרבה, תנסו להיות חזקים וטובים כמוה. רינה, תמיד אמרת שאת רוצה להיות יותר דומה לי. לא, אני רוצה להיות יותר דומה לך. כולנו צריכים להיות יותר דומים לך. ככה תבוא הגאולה. רינה, את תמיד תהיי הבי-אס שלי. אני אוהבת אותך הכי בעולם. טלי. מאיה היפהפייה שלי. את אחותי הבכורה ובמודה וגם לא. תמיד הלכתי בעקבותייך. אם זה היה לנווה חנה, או למורה נהיגה, או ללוד שנה הבאה. איך שהיית מדברת על מקומות והחוויות שלך שם, עם כל כך הרבה אור והתלהבות, איך אפשר שלא? את החצי השני שלי. זה קרן ורינה ואני ואת. דומות ביופי וגם באופי, למרות שתמיד הכחשנו את זה. צבענו את הציפורניים שלנו באותו צבע ביום שלישי, ודיברנו על החיים ועל החברות, ואיך ידעת לתאר במדויק את האופי שלהם רק מסיפורים שלי, מבלי להכיר אותם. היית תמיד צוחקת כשסיפרת סיפורים. עם כל ההתלהבות, קנינו את אותה שמלה לחג ורבנו על מי תלבש אותה קודם. ואת השמלה השנייה הלכנו ביחד לקנות בעיר. תמיד היה לך חשוב לשמוע את כולם, והיית תמיד שואלת אותי על היום שלי. היית מתקשרת אליי מירוחם ותמיד התעניינת בי. היית משקיעה כל כך הרבה בשביל החברות שלך, מסדרת את הבית לפני שהן היו באות, מכינה להם קינוחים במיוחד בשבילן. איזה יום אחד היה לך שעתיים פנויות ואין מפגשים עם חברות? אמרתי לך לנוח, אבל התקשרת לעוד חברה כדי להיפגש, כי היה לך חשוב לראות את כולן. מאיוש, השקעת בהכל, בכל התחומים. התאמצת בלימודים ולא ויתרת לעצמך. השקעת בנהיגה, והייתי שומעת עלייך הרצאות מהמורה גם בשיעורים שלי. השקעת בירוחם עם השיעורים הפרטיים שעשית תלמידה שהתקשה, ועם הפשמה שיזנת מרצונך. דבר תורה על הפרשה עם נשנוש. השקעת גם בעולם התורה שלך. בחרת ללמוד שנה במדרשה, ואיך אהבת את השיעורים, והיית מפיצה את התורה בשולחן שבת, ולתלמידות בירוחם, ואיך שזה ממש העיר אותך. למדת גם דף יומי עם אבא, ופשוט היית כל כך חכמה, וידעת להגיד את כל הדברים שלך בצורה טובה ומדויקת. הדיוק הזה אפיין אותך. בכל התחומים. היית ממש פרפקציוניסטית, וכל דבר דאג שיהיה בדיוק כמו שצריך. אם זה היה באומנות שלך, או בניקיון של הבית, או החדר, הכל היה בדיוק כמו שצריך. ממש לא כמו אמא. אחרי כל הדברים הגדולים, היית פשוט בן אדם מצחיק. סיפרת סיפורים בצורה מצחיקה, והיו לך את היציאות המצחיקות שלך. וכשאני עוצמת את עיניי, אני רואה אותך צוחקת, עם חיוך ענק על הפנים, לפעמים גם עם מים משפריצים מהפה. היית ממש כנה, מלאת ביטחון, לא התבייש להגיד את האמת שלך, ובזכות זה תמיד יכולתי לסמוך עלייך ולהתייעץ איתך. מאיוש, תמיד דיברת בגובה העיניים, ואני תמיד אמשיך ללכת בדרכך ואת תכווני אותי מלמעלה. עכשיו שאין לי אותך, אין לי את מי שתראה לי מה לעשות, ואין לי מי לרחל על השיעורים בלוד, ואין לי מי לצחוק, ואי אפשר לדחוף לך עוד בדיחות על החתונה וחבר, ואין לי כבר עם מי להתייעץ על בנים, ואין לי את הצחוק שלך, הטלטלים שלך, הנחישות שלך, אין לי אותך. את חזקה, הכי חזקה שיש, קיבלת את זה מאמא. אני לא רואה אותך בוכה, את יודעת להתמודד. תמיד תשמרי על רינה בשבילנו, ורינה תשמרי על מאיה. אני רוצה להגיד סליחה, אבל זה מיותר, כי אנחנו אחיות. לא משנה מה, אני יודעת שאתן אוהבות אותי ואני אוהבת אתכן, לא משנה מה. ככה זה משפחה. אורית חברה שלי פעם השתמשה בדיוק מילים של בן אדם ששווה להעריך. שניכם אנשים ששווה להעריך. העולם הפסיד שתי נשמות ענקיות. נחזור הביתה ושום דבר לא יהיה אותו דבר בלעדכם. הקשר בין החיות זה הקשר הכי ארוך שיש לבן אדם. ואומנם זכיתי להיות איתך מאיה רק 17 שנה ואיתך רינה רק כמעט 16 שנים,
אתם תהיו איתי תמיד. הכתפיי מלוות אותי לאורך כל חיי. אני אזכור אותך, רינה, בכל שיר המעלות, ומיוש בכל תפילת הליל במעט השם היית הזאת. אורה הזכירה לי שאני רק מנסה לדמיין איך כל האור הזה שהיה לכם ואת כל הטוב נשאר רק אצלכם. עכשיו, אם כל אחד לוקח משהו אחד, כל פעם שסתם אין לכם כוח, תזכרו את רינה ומאיה. אם כל אחד היה יכול לקחת חלק קטן מהם וליישם את זה בעולם, הגאולה תגיע הכי מהר שאפשר. סלולי. רינה, היית רוצה שנתאחד בתור עם, שנהיה שם אחד בשביל השני לתמיכה, ושתמיד ניקח יוזמה ואחריות, וגם שנהיה אנשים מעשיים. מאיה, היית רוצה שתמיד נצחק ונהיה שמחים, שתמיד נחבק אחד את השני, שנהיה חזקים ונחושים ונשגר כל דבר. תודה, מאיה ורינה. תודה שהגנתם על אימא בשבילנו. סליחה שאנחנו לא היינו יכולים להיות שם במקומכם. זה עושה לי טוב לראות את כולם כאן. אז תתחילו לרשום בלב. השאלה זה לא למה, אלא למה. לא ראשונים ולא אחרונים. נעבור את זה. תעזרו לאנשים כמו שעזרו לנו. אנשים מדהימים שברגע שהתקשר כבר חיכו לנו עם ידיים פתוחות. מרחקים לנו בבית חולים. שעזרו לנו עם כל הפרטים הטכניים הקטנים שאנחנו לא מסוגלים להתמודד איתם. שיפרצו לבית שלנו כדי להביא לנו את מה שחסר. והגיעו מוגיות, שניצלים ועוגות. לפני שבת כדי להיות איתנו ולתמוך בה. רינה ומאיה אהבו שמאלנים וחילונים וממש אהבו ויכוח טוב. להתווכח עם אנשים על דעות שונות וגם להסכים. ולראות נקודות דמיון. כולנו עם אחד, מטרה אחת. אני לא יודעת מה השם רוצה מאיתנו. וזה ייקח זמן להשתקם. אבל צריך להתפלל בשביל אמא, האישה הכי יפה וחזקה שאני מכירה. תמיד אומרים שאנחנו שתי טיפות מים. הלוואי אמא, הלוואי שאני אהיה כמוך. תתפללו, אנחנו לא יכולים להבין אותה גם. אני יונדת את הטבעת שלך על האצבע שלי. אני שומרת עליה, אבל אני מחכה להחזיר לך אותו. את המלאך הגואל אותי מכל רע. בבקשה, אל תיתנו להם למות סתם. אל תחזרו לחיי היום-יום שלכם אחרי השיבה. קחו את רינה ומאיה בתור ההשראה שלכם להיות יותר טובים. אחרת המוות שלהם לא שווה כלום. אל תעשו את זה. צריך להאמין ולהאמין. ולהתפלל לניסים. ולשבור את שערי שמיים עד ביד בית המקדש ותחיית המתים כדי שאני אראה אותם שוב. Thank you, Hashem, for leaving me with you, Danny. You're the strongest, you and mommy are the strongest people I know. I know that you meant to be enough to get me through this, and I hope he's right. But you're the strongest person I know, and you'll stay strong for everyone. And Karen, you're not Maya, and you're not Rina. I'm the sister group on WhatsApp, who will just have to be our private chat. But you're gonna be the best older sister, and you're gonna protect us. And Yehuda, you're the only baby I have left to protect. And I know that I couldn't protect Rina. And I would... But I want to protect you and stay strong for us. You're the strongest person I know. And I love you so, so much. And you'll be here for us. אני תמיד מנסה לחשוב על העתיד ולהיות מוכנה לצעד הבא. דמיינתי את זה, אבל אף פעם לא יכולתי להכין את עצמי. מתחילים להתגעגע לאנשים כעבור כמה שנים. אבל אנחנו כבר מתגעגעים. ומחכים שתיכנסו לבית עם האור שלכם וככל שיעבור עוד זמן יהיה עוד יותר קשה אז ניקח את זה צעד צעד אני מקווה שרשמתם בלב ותזכרו כמה שאחיותינו מאיה ואחיותינו רינה היו כמה שמחות הם היו נחיה כפול בשבילם אוהבים אתכם תמיד
טלי, קרן, יהודה, אבא, אמא, וכל עם ישראל.